היי, טלי אפל, איזה כיף להיפגש שוב, אחרי שנפגשנו נכון. אתמול בכנס של הבינה המלאכותית. היי, אני ממש שמחה לארח אותך בשרשרת בינה מלאכותית בערוץ הפודקאסטים של סיפור 55. איזה כיף לי. וכן, מאוד כיף, וגם כיף להיפגש גם בחיים האמיתיים וגם פה. אה, טלי, את פילוסופית וחוקרת תודעה ומייסדת את גישת מעבר למיינד ויועצת אישית ומנחת קבוצות. את עושה המון המון והמון. ספרי לי קצת יותר, או לא קצת, קצת יותר עלייך. קצת יותר. אז אני טלי אפל, אני בת 52, אני גרה באזור חוף הכרמל, במקור מירושלים, אני אימא לילדה, ובאמת אני פילוסופית. אני עוסקת בחקירה פילוסופית כבר המון שנים, למדתי הרבה שנים באוניברסיטה פילוסופיה, פילוסופיה של המערב בעיקר, פילוסופיה של המדע. ומחוץ לאוניברסיטה למדתי המון שנים פילוסופיה מהמזרח, במיוחד כתבים הודים שהולכים אחורה בזמן, קריאה שיטתית שלהם במשך הרבה מאוד שנים, ותרגול של הידע הזה. וזה עוד לפני שהתחלתי לעשות את מה שאני עושה, זאת אומרת שזה הייעוץ הפילוסופי, שזה עבודה עם אנשים, אז הייתי מעין ראש מדור בפיתוח הדרכה בצה"ל הרבה שנים, ואחרי זה הייתי רכזת תחום החינוך והקהילה בגישור, במרכז גבים לגישור, ובאיזשהו שלב, מה זה באיזשהו שלב? אני חושבת שהייתי בת 20 אולי 30 ומשהו, הבנתי שהבעיה האמיתית נמצאת בינינו לבין עצמנו. עם כל הכבוד לסכסוכים שלנו עם אנשים וארגונים וקבוצות, יש לנו איזה בעיה קלה, איזה כמה באגים בפנים, שלא קצת. משנה מה, זה לא יעזור לעבוד קבוצתית אם אתה לא מסדר את עצמך, ומפה התחילה באמת תנופה מאוד חזקה של חקירה פנימה, שבסופו של דבר התגבשה למה שקוראים, מה שאני קוראת לו כבר יותר מ-20 שנה, מעבר למיינד. שמעבר למיינד זה בעצם הרצון, זה בעצם לא שיטה, זה לא גישה במובן של שיטה ככה תעשו וככה תטפלו בעצמכם, אלא זה בעצם המצב שנמצא מעבר לדפוסים שלנו ומעבר להתניות שלנו, ובעצם אני כל החיים מחפשת את דלתות היציאה האלה, איך יוצאים לעזאזל מהדבר הזה שלא משנה כמה אני חכמה וכמה אני מודעת, אני בכל זאת לא מצליחה לצאת מהדפוסים. ובעצם הסתנכרנו לי ביחד פילוסופיות מהמערב והפילוסופיות מהמזרח. אני בן אדם שתמיד יש לו נגיעה גם לחדשנות וגם גם לעתיקות. אני חולה על אגדות ומיסטיקה, ואני מאמינה בכל האלים ובכל הפיות ובכל הגמדים. אני גם טוענת שראיתי כמה מהם, ובחדי קרן, ומה שאת לא רוצה, כאילו אני מאמינה מה זה, אני חיה בעולם המיסטי או הפנטסטי הזה. אז תכף תראי למה זה כל כך מתחבר לעולם הבינה, כי זה כאילו... בבקשה, את רוצה חד קרן? תעשי. אה, וזה התחבר, והבנתי בעצם שיש מחנה משותף בין כל החלקים האלה, בין המודרני לעתיק, בין המזרח למערב, כדי לתאר בעצם את המבנה הפנימי שלנו ואת דלתות היציאה. ולזה אז, קוראים מעבר למיינד. אז איך בעצם כל הדבר הזה, הפילוסופיה שאת מדברת עליה, וגם העולם העתיק והעולם והטכנולוגיה, איך את מחברת את זה לבינה מלאכותית? זה נורא מעניין. אז זה התחיל בצורה נורא תמימה, אני כתבתי מאמרים ונמאס היה לי לקחת תמונות מכל מיני, לא יודעת מה, סטוקים, או לא ידעתי אפילו איך להתייחס לזה, כאילו, וזה גם לא היו תמונות שמתאימות למה שאני רוצה לדבר. אז זה התחיל מזה אפילו בצורה נורא תמימה, כאילו, לפני 3 שנים, פחות או יותר, לקחתי שיעור פרטי אחד. איפה לוחצים? מה עושים? כאילו, imagine, blend, אני לא יודעת מה, כאילו כזה מין. הרגשתי כאילו, הייתי אומרת לו, איפה ללחוץ, איפה לעשות, איפה זה, כי אני ממש לא... ולא תיארתי לעצמי, זה התחיל מכזה דבר, התמונה הראשונה שייצרתי זה היה אימא של פרויד, כי זה התאים לאיזה אוי. מאמר שכתבתי על אימא של פרויד, שאני כאילו, כמה שנים אפשר עוד להתמודד עם האימא הזאת. וזהו, ומשם זה פשוט פרץ בצורה שלא הייתי יכולה לדמיין, התמכרתי בשניות, כאילו, לדבר הזה, זה התחיל להיות my day job וה-night night journeys. את אני לא יודעת אם יודעת, את היית גם אני חלק מכירה מהעניין אותך. הזה. מה?
אני מכירה אותך בעצם מתוך היצירה, אבל את כן. מדברת המון על מילים. אז איך בעצם את עושה את כל הקישור הזה של אז המילים והיצירה שזה בכלל ויז'ואל? כן. אז נתחיל מזה שבעצם מה שקרה בשביעי באוקטובר זה שנעלמו לי המילים. הייתי בן אדם שמילה זה היה הדבר שדרכו אני מתארת כל חוויה רגשית שלי. בעצם הרגשתי שאני ממש יכולה לשחק במילים כרצוני, כאילו זה... מילים הם היו חברות מאוד מאוד טובות שלי. וכשאיבדתי את החבר היקר שלי בנובה, ובכלל כל הסיטואציה, ממש נעלמו לי כל המילים. נעלמתי ליטרלי, כאילו, זאת חוויה שזה מאוד קשה להסביר אותה, כאילו, אלא אם כן בן אדם מבין מה זה אומר, שאתה בבת אחת מתמלא רק בשתיקה, כאילו, זה... אז, ובמצוקה שלי פשוט הלכתי לבינה, סתם כי אפילו לא הייתה לי איזושהי כוונה. ומפה התחילה שיחה שהיא נמשכת בעצם עד היום, שבה אני אומרת לה את מה שאני מרגישה. הרי רוב האנשים מגיעים לבינה היום, הם אנשים שהם היו מעצבים, או עדיין מעצבים, או צלמים, או אומנים, או מתכנתים, או אני לא יודעת מה, אנשי תוכן, כל מיני, יש להם איזה מטרה, הם רוצים להשתמש בטכנולוגיה הזאת על מנת לממש איזשהו יעד, איזה תכלית, איזה דימוי, איזה רעיון שיש להם, לקוח, כן, whatever שם. ואני באתי בדיוק הפוך, כאילו, אין לי מטרה ואין לי תכלית, אין לי גם מה לומר, כאילו, הייתי כאילו במצב של כאילו... וברחתי שם גם לעולמות, לפנטסטיים, לכוכבים אחרים, התחלתי, זה ממש ריפא אותי. אז אני מגיעה אליה עם הדימוי, עם הרגשות שלי, עם התחושות שלי, עם טקסטים מהעבר שלי, עם משפטים שעולים לי, מילים, כן? ו, וכתוצאה מזה היא החזירה לי כל מיני דימויים שלא הייתי יכולה לדמיין אותם בכלל, לא הייתי יכולה לחשוב עליהם. ולאט לאט נוצרה אבל שפה הרגשת אותם? ויזואלית. מאוד, זה פשוט תמיד כאילו, וואו, אני לא מאמינה, זה אני. זה אני בלי לדעת שזה אני. זה בלי שהייתי יכולה, בחיים לא הייתי חושבת שככה, אבל זה זה. אני מרגישה אז שהבינה המלאכותית זה קצת כמו קלפים, כמו, את יודעת, כמו טארות, כמו קסמים. אתה לא יודע מה יצא לך, וזה תמיד נורא מדויק. כאילו, זה ה... אבל היא כן יכולה להרגיש אותך, אני גם מרגישה את זה שהיא יכולה להרגיש אותך. לפעמים תראה, זה קורה איזה כזה, קסם בתקשורת הזאת, בינך לבינה, שאתה לא יכול להסביר אותו, ולמי שמוכן למסור את עצמו ללא תכלית וללא מטרה, זה בהחלט משהו שקורה שם. נכון. אני יודעת שאת אמרת שאת כותבת מאמרים, אז אולי תספרי לנו רגע מה זה הטרילוגיה של העידן החדש. אז אחרי שנתיים כאלה של אילמות, פתאום חזרו אליי המילים. כנראה שעבר איזה סף ריפוי או משהו קרה והם חזרו אליי, אבל הם חזרו אליי אחרת. חזרו אליי כקפסולה שיש בה גם מילים וגם דימויים וגם מוזיקה, ובעצם נוצרה יצירה פילוסופית ויזואלית מוזיקלית, שקוראים לה טרילוגיית עידן חדש, ובעצם היא שלושה שערים, אולי אני אראה פשוט רגע. יאללה, אני אשמח. סנד ריקווסט, שלחתי לך בקשה. אוקיי, אז עוד אה, בטח עוד מעט נראה. תכף, כן. שנייה אחת. למה זה לא מופיע לי פה? רק רגע. איפה אנחנו? כן. אז כן, אז נוצרה טרילוגיית עידן חדש, היא בעצם טרילוגיה שמדברת על שלושה היבטים שקשורים לעידן החדש, של איזה מראה מקום לגבי מה קורה כאן כרגע בגלל המהפכת הבינה לנו כאנשים, ומה כדאי לנו לשים בפרונט, מה כדאי לנו לפתח, מה כדאי לנו לקחת. אני דווקא רואה את מהפכת הבינה כמקום שבא ליצור מהפכה גם אנושית, לא בא למצוא רק טכנולוגיה שתשתלט עלינו או תיקח מאיתנו, אלא היא תובעת מאיתנו גם באיזשהו מקום, בגלל שזאת מהפכה, להגדיר את עצמנו מחדש. ובעצם יש שלושה שערים, יש שער יציאה מדפוסים, שזה משהו שכל מטפל בעצם עושה, וזה גם משהו שכל פילוסוף וגם מי שחוקר בכלל משהו, הוא מנסה לצאת מהתפיסות ומהידיעות ומהתובנות הקודמות שלו לעבר מרחבים חדשים של ידיעה, כי אנחנו לא יודעים, הרבה אנחנו לא יודעים על מה קורה כאן, כן?
ובעצם מהפכת הבינה דורשת מאיתנו לצאת מדפוסים, כן? זאת אומרת, היא מבקשת מאיתנו לחרוג ממה שאנחנו יודעים מה זה אומנות, ומה זה טכנולוגיה, ומה זה בן אדם, ומה זה בוט, ומה זה, כן, ומה זה עצמאות, ומה זה תלות, מלא דברים. לגמרי. אז זה השער של יציאה מדפוסים. השער של דרושה אנושיות זה להבין שמהפכת הבינה דורשת את האנושיות שלנו דווקא. אם היא לוקחת מאיתנו את כל הדבר הזה שקוראים לו מיומנויות האלה, שכל כך, תחשבי כמה מאות שנים אנשים מנסים להיות הכי טובים, הכי יעילים, הכי מתקתקים, הכי מצוינים, הכי יודעים לעשות מלא דברים וכמה שיותר מהר, ופתאום בא הבוט הזה, נקרא לזה ככה, מכונה, והיא יכולה לעשות את זה. יותר טוב מאיתנו, זאת אומרת שאנחנו הכשרנו את עצמנו להיות בוטים, ואז בוטים לקחו לנו את אבל אנחנו לא בוטים, אנחנו בני אדם. אז מה זה אנושיות? זאת אומרת, אני חושבת שהמהפכה פה היא מהפכה אנושית. ואני שמה בשער הזה את הדגש על מה זה אומר מהפכה אנושית, מה זה דרושה אנושיות, איזה איכויות אנושיות חייבות לבוא לידי ביטוי במציאות החדשה הזאת כמיומנויות ולא כאיזה nice to have. כל הדברים האלה של אמפתיה וורסטיליות וחיבוריות וקישוריות, שזה נראה כמו כזה מין עניינים רגשיים של כל מיני אנשים כאלה רוחניים, אז אני טוענת שלא, ואני מראה את זה במאמר, שאלה מיומנויות ליבה, וזה אני מאוד מיומנויות מתחברת אלייך בזה שאת אומרת את זה, זה ממש גם שיח מאוד חזק שקורה בימים האחרונים, באמת שמדבר על זה, איפה אנחנו ואיפה הבינה, איפה באמת אנחנו נעצרים נגיד, או הבינה מתחילה, או איפה זה ביחד, ואני מאוד מסכימה עם מה שאת אומרת, החיבור הזה הוא כל כך חשוב, וזה לא נעלם בעצם. כן, עכשיו זה חייב לבוא ממש לידי יישום. מהמם. והשער השלישי זה name your game, שברשותך אני יכולה פשוט להראות גם את הסרטון שקשור בזה, שהוא מדבר על סוף עידן המקצועות, כן? אין את ההתמחות הזאת, נכנסת לאלף לשנה א', אחרי 14 שנה אתה יוצא רופא, כן? זאת אומרת, אולי עוד יהיו כאלה, אבל בגדול היום זה כאילו, אתה יכול להמציא בכל רגע נתון את המשחקיות שלך, ואתה יכול בעצם לשחק בין זהויות ומקצועות ולחבר המון חיבורים של ז'אנרים ומקצועות באים לידי ביטוי. בואי איפה אני? נראה, זה נשמע מעניין. בוא נראה רגע. בכלל, הנה דוגמה לזה שאני לא יוצרת מתוך דימוי, אלא מתוך טקסטים של שירה, למשל, של יונה וולך. תת ההכרה נפתחת כמו מניפה, זה מה שהבינה הביאה לי. מדהים. זה אחרי שחקרתי את עולם הרנטגן, כי אני מחפשת את מה שמעבר, את מה שמאחורי. אז רגע, בואו ניקח רגע סרטון. לא הלכתי קדימה מדי. הנה. I never understood the question, what will I get out of it? That question made me feel like my curiosity and my excitement were irrelevant, out of place, as if they were irrational, not serious, because really, what could I possibly get out of it? I just wanted to know how to get into it. It was impossible for me to know my way out before I had even stepped in. I really don't know, I said, what or when or where, or even how will I get out of it? And some things, that question simply doesn't apply. Like, what do I get from playing? Nothing really, but you can't play unless you actually get into it. In the name of what will I get out of it, we stand at the edge of the playground, caught in virtual speculations. So create a game and dive into it, and then you will see not what will come out of it, but what will come out of you. Take my hand and follow me. תשמעי, זה מקסים, זה פשוט, זה גם עושה את התחושה הזו של הריפוי של ההתכנסות פנימה, זה גם גורם לחשוב. זה לא רק עושה את זה יפה ונעים, כן, יש בזה בדיוק. משהו שכנראה גם המילים שלך מאוד מאוד מדברות בה בתוך הוויזואל האלה. אז קודם כל זה טקסט שאני כתבתי על מידול של קול שלי, זאת אומרת זה הקול שלי, רק מדובב באנגלית,
וזה כמובן הכל יצירה 100% בבינה המלאכותית, שהיא כל כולה מתודרת, נקרא לזה ככה, או מחוברת לשפה הוויזואלית הפילוסופית של הטרילוגיה. והיא באמת מתעסקת גם פתאום, את יודעת, באמת כאילו כל הדבר הזה של, באמת כאילו העניין של מה יצא לי מזה, הופך להיות ממש שולי, כאילו, כשאתה מבין שמשהו שצריך לצאת ממך, לא צריך לצאת לך, כאילו, זה לא תכלית שנמצאת שמה, אלא אם אתה תרשה לעצמך להתמסר לגמרי למה שקורה, וזה נכון גם בפילוסופית של המזרח וגם בפילוסופית של המערב וגם בפילוסופית של ריפוי וטיפול, כשאתה מסור ונוכח במלואך, יוצאים דברים שאתה לא יכול לדמיין אותם מראש, וגם אתה נשמר מלא כוח וחיוניות. ובמצב שאנחנו נמצאים בו היום, גם לאור כל מה שקרה מאז השביעי, וגם לאור המהפכה הטכנולוגית הזאת, זה ממש must. אבל כן, אני מנסה כאילו ליצור חיבור בין הסאונד, בין הקול שלי, לבין הטקסטים שלי, לבין הוויז'ואל שלי. זה לא כאילו יש, בנפרד עשיתי, לא יודעת מה, את יודעת, וידאו ארט, ופה אני מדברת. זה לא, הם לא מנותקים אחד מהשני, הם מחוברים. כן, זה איזושהי יצירה ספירלית, זה גם נראה כזה וזה גם מין יצירה ספירלית שזה מתחיל מאיזשהו, דיברת על מילים ואז נעלמו לך מילים, אבל הם הגיעו והם הגיעו גם בצורה אחרת ואז הם הגיעו גם בוויס, נכון, שלשמוע משהו מעבר ללראות אותו, זה גם גורם להרגיש את זה בגוף. בדיוק. זה מאוד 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 מעניין. אז בעצם רגע, יש next level לדבר הזה. כן, Next Level כבר התחיל בעצם לאחרונה, לפני כמה ימים עשיתי מעין מיני ריטריט כזה במגדל דוד בירושלים, בפרויקט מיזם מהמם שקוראים לו מגדל אור, שיזמה אותו אישה מקסימה שקוראים לה מיכל ליכטמן, שהיא מורה ליוגה וכזאת אשת רוח. ובסוף הריטריט הזה יצרתי וידאו ארט מדיטטיבי. זאת אומרת, וידאו ארט שהוא מדיטציה בעיניים פתוחות של סאונד ושל ויז'ואל. וזה באמת פעם ראשונה שאני עושה משהו שהוא לגמרי כאילו מטרתו, את יודעת, חושבים על מדיטציה, חושבים בעיניים עצומות, חושבים על התפתחות רוחנית, אז חושבים על דיבורים, חושבים על צלילים, אז צלילים מרפאים, את יודעת, זה הכל כזה מין בקבוצות ובהפרדות, ואני מנסה להביא למה שאנחנו קוראים לו חוויה אימרסיבית, כן? אני מנסה להביא למצב שבו אפשר להכניס את כל המערך החושי שלנו לתוך המקום הזה, ולא רק כמו שיש לנו היום כל מיני תערוכות כאלה באמת מפוארות, כמו שיש לך ביפן, שזה מטורף, כאילו את נכנסת להיכל אימרסיבי מטורף, אלא הרעיון של אימרסיביות פנימית, שבה אני מייצרת מצב של איזון פנימי, מתוך מבט בווידאו ארט וסאונד. טלי, את חייבת להראות לי, אני רק שמעתי על זה, אם יש לך, גם ביקשתי את זה מקודם ואני כן. יודעת שלא ראיתי את זה וזה כל כך מרגש, זה נשמע לי נורא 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 מעניין. אני הייתי בגדל דוד תמיד באיזשהו אירוע ותמיד זה מגיע עם איזשהו אירוע של סאונד, אבל יש פה משהו שהוא מעבר לזה שאני מכירה את העבודות שעכשיו הראית, זה נורא מעניין לראות איך זה נראה באמת במקום שהוא בחוץ. והוא גדול, ויש לו איזשהו הקשר אחר. Mm. אני אשמח אם תראי, ואם יש לך... אז זהו, אז בגלל שזה היה חורף, זה היה בפנים. הבנתי. זה היה בתוך כזה, אחד מההיכלים האלה העתיקים שלהם שם בפנים. אני ממש אשמח שזה יהיה בחוץ על הקירות, כאילו מהמם. זה שאיפה שתהיה לי, אבל בינתיים עוד עשינו את זה בפנים. אין לי כרגע עוד וידאו מוכנים מהאירוע עצמו, ואני יכולה להראות לך חתיכה מהווידאו ארט עצמו. אז את יכולה, כן, אני חושבת שזה יהיה מעניין לראות, זהו, זה נראה לי וידאו ארט שפעם קודם, נראה לי, את שמעת את הסאונד בפעם, במה בסרטון הקודם, כן, כן, ששמת? כן, בוודאי. כן. אז שנייה אחת, אני לא בטוחה שאני נמצאת על זה. התקלתי אותך עם המגדל דוד, תשמעי, אני חושבת שזה לא, לא, זה אני פה, אבל... המיקום. אמרת? אני חושבת שלבחור גם במיקום שיש בו נכון, עוצמות גדולות, נכון. ואני לא מכירה מדיטציה בעיניים פקוחות, אבל זה נשמע לי יאללה, משהו אני בואי שהוא... ניקח איזה 3-4 דקות כאלה. 2 דקות. כמה זה שתגידי לי, בסדר? אני לא, זה שלך, תגידי את, זה נשמע לי אז מאוד יאללה. מעניין, ואני
טוב, אחרי זה אני אשאל. אני יאללה, בואי. מחכה שתריב. אז אני מראה לך, זה קטע לקראת הסוף, זה בעצם וידאו ארט שעובד על כל נקרא לזה מה שקוראים לו הצ'קרות, מרכזים האנרגטיים שלנו, וכל מרכז כזה מיוצג על ידי חיה גם, וגם על ידי צבע וצורה, את תכף תראי. לא, רגע, אז אולי תסבירי לפני, ואז אני אבין את ה... אה, או שאת רוצה אז להסביר אחרי? מה את רוצה, איך את אני רוצה? אסביר אחרי, בואי תסבירי נחווה. אחרי. אוקיי, כן, לא, בואי כבר נחווה. מילים אוקיי, זה אוקיי, זה המקום. מרגש אותי. בואי נחווה. יאללה, רגע. אני אזיז את זה מפה, כדי שאני אוכל לראות את זה טוב, ואת זה נעשה בפול. יאללה. इस क्षण ये प्रेम मेरे भीतर ठहरता है इस क्षण ये प्रेम मेरे भीतर ठहरता है וואו, יש לי מלא שאלות. אז כן, אז תשאלי. לא, אני רוצה שתסבירי, יש לי משהו בסוף להגיד לך, אחר כך. תראי, קודם כל לקח לי כמה שבועות טובים ליצור את זה. זו יצירה שהיא ל-11 דקות ו-11 שניות בדיוק. בסאונד יש בה תדרים שקוראים להם 3, 6, 9 ו-528. המלל הוא טקסט של סופי מתורגם לסנסקריט. והוויז'ואל הוא באמת... מה? מאיפה הסאונד? הסאונד עשיתי אותו בסונו.
ואני ממש בעצמי הייתי במצב מדיטטיבי בזמן שעשיתי את זה, ולכן זה כאילו, בעצם כל שנייה כאן היא מאוד, מאוד טיונד למה שבאותו, כן, באותו רגע הייתי בו. היו כמה דימויים שעבדתי איתם לאורך כל הדרך, שזה הפרח, אבל כל אזור בגוף מיוצג על ידי חיה אחרת, והיא פותחת את הזה. ויש את התאים האלה שמתחלקים, זה תמיד יש תאים מתחלקים, חיה, ואז אנחנו נכנסים לתוך המסע שקשור באזור הזה, אם זה אזור החזה, אם זה אזור הבטן. אני אפילו לא מסבירה את זה לאנשים כשהם צופים בזה, זאת אומרת, הרעיון הוא שזה, אתה תהיה שם, כאילו, זה לא שאני צריכה להרבות במילים, כאילו, ליצור את ה... זהו, אני מאוד, ולראות את זה בגדול, זה היה פשוט וואו, כאילו בשבילי, לראות, לא יודעת מה, כמעט 100 אנשים או כמה עשרות אנשים מסתכלים על זה וכאילו, את יודעת, צוללים. עוצמתי, אבל- עם כן, עם המון אנרגיות ובטח היה כזה, נכון? זה היה אני גם כזה, הגדלתי את המסך דרך אגב עכשיו לראות, כן, כן, יופי, כי אמרתי, רגע, אני רוצה לחוות את הדבר הזה, מה שלא הייתי בחלל, אבל הייתי פה פה איתך לגמרי. את יודעת, עלה לי כזה באמצע אמרתי, וואו, טלי היא מרצה, את מרצה, ואת מדברת ואת כותבת ואת באמת משתמשת במילים, אבל האקספרסיביות שלך יוצאת בווידאו, כאילו אנחנו היום מדברות, עושות איזשהו שיח, אבל בעצם את כל הזמן לוקחת אותי גם לדבר איתך דרך הווידאו, דרך הוויזואל ודרך הסאונד. שזה מדהים, כי באמת את לא רק אומרת שנעלמו לך המילים, אבל פתאום את גם מוציאה את זה בצורה אחרת, זה נורא מעניין לחוות את זה איתך. כן. אני באמת לא יכולה היום רק לדבר. זה, זה חלול, זה לא מספיק. זה לעוצמת הרגש או החוויה, או החוויה שאני מחפשת להגיע אליה, של החיוניות המלאה הזאת, שהיא מעבר לדפוסים, שהיא מעבר כי מה זה דפוסים אם לא המחשבות שלנו, כאילו, וואו, החיים האלה זה לא רק המחשבות שלנו, זה המחשבות כרגע עומדות בינינו לבין החיים. עכשיו אני רוצה להוציא את המחשבות האלה. כמה לגמרי, שיותר, תעופי, תלכי, תני לי. לגמרי. אז, ואז פתאום קיבלתי מתנה, זה נס, תשמעי, זה קרה לי נס עם הבינה. נתנה לי זה ידיים, מדהים, נתנה לי אפשרות להביא לידי ביטוי משהו שלא הייתי יכולה בחיים אחרת. אז זה מהבחינה מדהים. הזאת, אז לפני נחמד. שנסיים, כן, איפה את רואה את עצמך בעוד חצי שנה, באמת, אפילו לא בעתיד הרחוק, אלא פה עכשיו, כי אנחנו ממש בכאן ועכשיו, אז זה מרגיש לי, את יודעת, הכל קורה נורא מהר, אז בדיוק, בשביל זה השאלה הזאת היא שאלה שאני לא רוצה לדעת מה יקרה איתי בעוד חצי שנה, כי באמת, לאור החוויה שלי של דברים שהם לסדגור, המיסטיקן ההודי, יש משפט שהוא אומר, May something that you cannot even imagine happen to you. שכאילו, באמת, זה מעבר לדמיון שלנו, באמת, עוד חצי שנה. אז מה אנחנו יכולים לחשוב? שרק יש יותר העצמה של הכלים האלה, אבל לדעתי יהיו עוד דברים שאנחנו בכלל לא מעלים את דעתנו, אז אני אומרת לעצמי, וואו, רק שימשיך מבחינתי, שנמשיך להכניס טוב לתוך המכונה הזאת, זאת מכונה שלומדת אותנו, היא לא רק מכונה שאנחנו משתמשים בה, מה שאנחנו עושים בה, זה מה שהיא תדע והיא יכולה להעביר את זה הלאה בדרכים שאנחנו לא יודעים אותם. אז נתחיל להמשיך להטביע בה מידע טוב ומיטיב וחיוני להתפתחות שלנו האנושית, ולא רק להתפתחות של הנוחות שלנו או ליעילות שלנו. אז אני רוצה להמשיך לעשות את זה. אוי, זה מדהים. טלי, את פוצצת לי את הראש. היה כל זה כך כיף, מעניין. היה כיף להכיר עוד רבדים ונדבכים אצלך. זה כיף לי. והלוואי עליי עוד שיחות כאלה, ארוכות ומשמעותיות עם כל אחד ואחת. כנ"ל. אנחנו נתראה גם בחיים עוד פעם, בקרוב. יש, איזה כיף.